חדש, היום אנחנו נדבר על יד אחורית, איך לעשות כל תרגיל בצורה הכי טובה שיש, כי ראיתי קצת טעויות בלחיצה צרפתית למשל, או בלחיצה צרפתית, אבל עם שני משקולות, זה נקרא סקול קראשרס, אני לא יודע למה זה נקרא סקול קראשרס, אבל זה מה יש. לוקחים מוטה כמומי, אוקיי? אני אראה לכם בדיוק את התהליך שאני עושה את היד אחורית, ותראו לעצמכם לכם זה מתאים או לא. לוקח מפה, נשכב. בדרך כלל הידיים שלי אמורות להיות באמצע, באזור של פה, האזור הזה. לא לפתוח יותר מדי ידיים וגם לא לעשות יחסית צר מדי. תפתחו בערך במרווח כזה. המרפקים שלכם צמודים כל הזמן והידיים שלכם מעל העיניים, מעל קו העיניים. אם אני מביא את הידיים יותר מדי לפה זה לא טוב, יותר מדי אחורה זה לא טוב. בדיוק מעל קו העיניים. כשאני עושה את התנועה, אני מוריד לאט לאט לאזור של המצח. אוקיי, יש גם אנשים שעושים את זה אחורה. זה לא משנה כל כך, זה מה שלכם יותר נוח להרגיש את היד האחורית שלכם. אני מוריד לאזור של המצח ולאט לאט אני מעלה. עכשיו, הקטע פה שלא צריך להחזיק חזק את המשקל, כי אחרת האמה שלכם אתם תרגישו אותה, ולא צריך לעשות את התנועה עם הידיים יותר מדי חזק. אני אראה לכם את ההבדל. אם אני עושה יד אחורית, אני עושה לאט לאט את המוריד למטה, ועד הסוף אני מעלה למעלה. למה עד הסוף? כדי שהיד האחורית שלי תעבוד, אוקיי? ואם אני עושה ככה, שאני משתמש בידיים בשביל לעלות את המשקל, אז הידיים שלי מעלות. אני לא עושה את התנועה כמו שצריך עד הסוף. אני לאט לאט באופן מבוקר מוריד למטה, אני מרגיש את היד האחורית שלי במתיחה, ומעלה למעלה עד הסוף לקיבוץ. לאט לאט מוריד למתיחה, ומעלה עד הקיבוץ המקסימלי. זה התנועה הנכונה לעשות, בגלל זה אל תרוצו אחרי משקלי עבודה ותרסו את התנועה שלכם. היד האחורית שלכם זה שריר גדול, יש לה שלוש חלקים. בגלל זה צריך להתאמן על יד אחורית, לתת לה יחסית הרבה תרגילים. לפחות שלוש תרגילים, כי היא יותר גדולה מיד הקדימית שלכם, וכך היא נראית. כשהיד היא גדולה, היד האחורית שלכם מפותחת. בגלל זה אנשים לפעמים מאמנים יד קדימית יותר מאשר יד אחורית. אבל ליד גדולה, צריכים לאמן יד אחורית גם. באופן דומה ליד קדמית, כי יד קדמית זה דו ראשי ויד אחורית זה תלת ראשי, יש לה שלוש ראשים, צריך לתת לה יותר עומס, אוקיי? עוד פעם, מפה מחזיק את הידיים ולאט לאט באופן מוריד, מעלה עד הסוף למעלה, באופן מבוקר, לא להשתולל בתנועה עצמה, אוקיי? יש עוד וריאציה, שהווריאציה הזאת עם שתי משקולות, שנייה אני אקח משקולות רגע. הווריאציה הזאת מתאימה למי שיש לו בעיות במפרקים והוא מרגיש כאבים פה כשהוא עושה את הלחיצה הצרפתית והמשקל בשבילו, אפילו משקל נמוך פתאום מרגיש תחיל להרגיש פה, אוקיי? גם בלחיצה הצרפתית המוט מגביל אתכם בתנועה, אז אתם לא יכולים להשתמש בידיים באופן חופשי. עם שני משקולות אני כן יכול להשתמש בידיים באופן חופשי ולעשות את התרגיל באופן שהכי מתאים לי לגוף שלי. מה זאת אומרת? כשאני עושה עם הידיים, אני עושה את אותו עיקרון, מעלה מעל קו העיניים את המשקולות כמו שעשיתי עם המוט, ולאט לאט באופן מבוקר אני מוריד למטה. כשאני מוריד למטה, אוקיי, המרפקים שלי צמודים, אני לא מביא את המרפקים הצידה, מצמיד אותם, ואני לאט לאט מעלה למעלה עד הסוף. מיישר את היד לגמרי שעד שהיד האחורית שלי תעבוד. לאט לאט אני מוריד למטה, מתיחה של השריר, למעלה עד הסוף קיבוץ. פה אני יכול למקם את הידיים שלי איפה שאני רוצה, למקם אותם קצת לפה, קצת לפה, ואני צריך להשתמש בידיים באופן זהה, בתנועה זהה, כאילו לא לעשות ככה. כן? ובגלל זה יש לי שליטה הרבה יותר חזקה ליד האחורית שלי בתנועה, במקום עם המוט. המוט, הכמומי, הוא כאילו עושה בשבילי הכל, רק צריך לעשות את התנועה. אבל פה אני צריך להחזיק, לאט לאט להוריד עם שתי הידיים באופן שהוא סימטרי, ואז לעלות למעלה עד הסוף. גם הידיים פה, מעל קו העיניים, לא להביא אותם יותר מדי אחורה ולא קדימה, באמצע, ולשמור תמיד על המרפקים צמודים. מוריד, פותח, מעלה, מקבץ. אוקיי, זה שני התרגילים שלי ליד האחורית שאני מאוד ממליץ לעשות, אבל יצאו. כמו שהסברתי, עם המשקולות יש לכם יותר תנועה בידיים, אתם יכולים בדיוק לשלוט ביד ולהרגיש את השריר יותר חזק, ועם המוט הכמומי, המוט ה-W, התנועה היא מגיעה, אבל אם יש לכם כאילו פה בעיות עם המפרק, או אתם מרגישים שזה לא בשבילכם התרגיל הזה, תמיד אתם יכולים לעשות עם שתי משקולות, כי זו אותה תנועה, אוקיי? מקווה שהבנתם את ההסבר בין שני התרגילים האלה, ומקווה שיהיה לכם אחלה של יום.